והנה כדור הקרן של רדי, עולה שם! עומרי בן ארוש. עומרי בן ארוש, משווה, בנגיחה מצוינת. והקבית הרים חוזרת, בן ארוש חוזר, עם המרפקים הוא הפסיק, הוא החליט להתרכז בכדורגל, ועושה את העבודה, אחת אחת. צריך לתת גם קרדיט גדול למערן רדי, קרן יוצאת מן הכלל, מושלמת. קרן חדה, מעל הפינה הקצרה. יופי שנגיחה פה, הסגירה של יוסי דורה לא טובה. שוב, עכשיו בוא נראה, הוא מניח את היד על דורה, השאלה אם זו לא עבירה.